בהתחלת פרשתנו אנחנו קוראים ותשחט הארץ לפני אלוהים ותמלא הארץ חמס. בעוד כמה פסוקים אנחנו קוראים על הדיאלוג בין האלוהים ונוח. ואלוהים אומר לנוח, קץ כל בשר בא לפני, כי מלא הארץ חמס מפניהם. ושואלים, מה קרה להשחתה? היה כתוב, ותשחט הארץ לפני האלוהים. מה קרה להשחתה? והרמב"ן נותן תשובה, שאכן הייתה השחתה בארץ, אבל החמאס זה היה סיבה לסיבת גזר דינם של בני אדם בדור המבול. הוא כותב כי החמאס הוא החטא הידוע והמפורסם, ורבותינו אמרו שעליו נחתם גזר דינם, והטעם מפני שהוא מצווה מושכלת, אין להם בה צורך לנביא להזהיר. הרמב"ן אומר לנו משהו מאוד משמעותי, שיש דברים בעולם, יש מוסר בעולם שבני אדם אמורים להביא מעצמם, בלי שהאלוהים יגלה את רצונו שאנחנו נלך בדרכי מוסר הזה. וזה מאוד משמעותי, כי דור המבול לא שמעו מריבונו של עולם על איסור החמאס. אבל לפי הרמב"ן הם היו לא רק אמורים לדעת שאסור להתנהג בחמאס, אלא רק בגלל עבירה שעברו על איסור חמאס, בגלל זה השם החליט להביא את המבול לעולם. יש ששואלים, אחרי מתן תורה, האם המוסר הטבעי הזה שהרמב"ן ציין עליו, האם הוא עדיין אמור להיות מקור להשראה עבור יהודי? האם אחרי מתן תורה אנחנו אמורים להתעלם מן המוסר הטבעי ורק להתנהג אחרי מצוות התורה ולראות התורה כמקור היחיד לנורמות? הרב יהודה עמיטל בספרו והארץ נתן לבני אדם אומר שאכן אחרי מתן תורה המוסר הטבעי אמור להיות מקור להתנהגות ולנורמות שלנו, והוא מצטט קטע ממשך חוכמה מאוד מעניין. כתוב בפרשת משפטים, ואתנה לך את לוחות האבן והתורה והמצוות אשר כתבתי להורותם. והפסוק, כשקוראים אותה, לכאורה יש בעיה עם הקטע אשר כתבתי, בגלל שעדיין התורה לא כתובה. אז מה זה אשר כתבתי? אז המשך חוכמה מציע לנו שאכן אשר כתבתי הוא לא אמור כנגד התורה, אלא הוא אמור כנגד מוסר הטבעי. הוא אומר, אם עלי לא ניתנה התורה, היינו למדים צניעות מחתול וגזל מנמלה וכולי, ודרך ארץ, לכך אמר אשר כתבתי בספר הטבע אשר יצרתי. יש דברים בטבע שמלמדים אותנו איך להתנהג, ולא צריך גילוי מן האלוהים להבין את משמעותם. ולכן, לפי משך החוכמה, כשריבונו של עולם אומר לנו, הוא מזכיר לנו, שהוא נותן לנו בגילוי מצוות ותורה, יש עוד דברים שהוא נתן לנו ושהוא כתב אותם בספר הטבע, שזה ספר של השם יתברך היוצרה. שבת שלום.